אז מה אנחנו לומדים היום? ראשית, למדנו בשיעור הקודם שהצמצום היה מטעם קישוט ולא מטעם פחיתות. לכן להשתוקק שזאת התוצאה של הצמצום לא עשו. הוא לא אסור, אבל צריכים לראות שנוצר פה משהו חדש. אז אחרי הצמצום נוצר לי כלי דיגולים שאומר לי, אני משתוקק. אבל גם נוצר עוד משהו. נוצר גם מסך. ולכן עכשיו נהיה לנו שתי מציאויות. כשאני מושך בבחינה ד' אין לי ברירה אלא למשוך איתה עם בחינה ד', למה? כי אין לי כלי המשכה אחר, זה כלי המשכה שלי. אז אני מושך איתה, אבל אסור לי לקבל בה. נוצר לי דבר חדש שנקרא מסך. מסך זה תוספת על ההשתוקקות העצמית. מאיכן הוא נובע? מהבחירה ביתר דבקות. המסך שנעשה על בחינה ד', הוא נועד לעכב את האור, שיתקבל, לא שלא יתקבל, שיתקבל, אבל רק לפי הדרך המותרת. הצמצום אומר, אני באתי לא לקבל את האור. דבר הצמצום. דבר הצמצום אומר, אני לא מקבל את האור. המסך אומר, אני מקבל את האור בתנאים החדשים. מה התנאים החדשים? לקבל, במנת להשפיע. לכן המסך צריך להיות לו כוח של עיכוב. וזה מה שמייצג את אדם קדמון, שיש לו כוח של עיכוב, זה מה שמייצג את האדם. מה זה כוח עיכוב? שאני מתנגד להגיב בצורה אוטומטית. אני רוצה לשלוט או ללמד את עצמי להגיב לפי החוק. אני רוצה להפסיק להיות עבריין. רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון. היה בחירה ביתר דבקות. התגלה לי הרצון שהוא חומר גלם בכלים דיגולים. עכשיו כשמגיע אליי האור, אסור לי לקבל אותו. עכשיו השאלה איך אני מושך את האור. אני יכול למשוך את האור או כדי לעורר השתוקקות, או שאני מושך את האור כדי לעשות איתו עבודה. אז זה שני שלבים. שלב ראשון מושכים את האור כדי לעורר את ההשתוקקות. שזה המשכה לכלים דיגולים, אבל אז אני צריך לדעת שאסור לי לקבל את האור. לעומת זאת, כאשר אני מושך את האור, מה זה למשוך את האור? לבוא במגע עם המציאות. כשאני בא במגע עם המציאות, זה אומר שמשכתי אור, אני צריך לא להיות עבריין, זאת אומרת אני בא עם מסך. צורה חדשה, מה זה מסך? אני אומר רק רגע, בוא נראה מה התגובה הנכונה להגיב למחשבה, להרגשה, להשתוקקות שהתעוררה. האם זה מחבר אותי לערכים שלי או לא מחבר אותי לערכים שלי? כל הערכים שלנו צריכים להיות נגזרים מהבחירה שלנו ביתר דבקות, מהרצון שלנו לאהבת השם, לאהבת הזולת. אם זה לא בונה את זה, אם זה לא נגזרת של הרצון הזה, אם זה לא ערך של הרצון הזה, הוא ערך לא נכון. אבל אם הוא ערך של הנכון הזה, אז את כל המפגש שלי עם המציאות, אני צריך לנהל דרך זה. זה דבר נפלא, יש לנו מצפן. מי שאין לו מסך, הוא לא יכול לא להיות עבריין. כי כשהוא רוצה, רואה משהו, הוא רוצה, הוא חייב לקבל אותו. הוא לא יודע לעצור. אז זה, סליחה, זה כוח המעכב על בחינת ד'. יוצא עם כך שהמסך הוא תולדה של המלכות המצומצמת. בגלל, אז יש לנו פה שני דברים. יש לנו אולי אפילו שלושה דברים, אבל שניים לענייננו. אחרי המלכות דין סוף, שקיבלה את כל האור ביתר דבקות, אז נהיה הצמצום. אחרי הצמצום יש לנו שני דברים. המקום של הצמצום שהוא כלים של השתוקקות לקבל, כלים דיגולים.
מציאות של קו. שזה מה שמייחד את הקו, זה המסך. קורא לו פה מסך. אז הם יפרדו לו שתי מציאויות. ואני גם מרגיש אותם בשתי צורות. וזה קיים גם בתוכי שתי הצורות האלו. יש לי צד שאני משתוקק, ויש לי צד שאני רוצה את היחד. עכשיו אני במחלוקת. את מי לפעול? את הצמצום או את המסך? אתה חייב לפעול את המסך. למה? מכיוון שכל רצון שיש בעליון נעשה שליטה אצל הענף היוצא ממנו. המסך, אם כך, לעשות מסך זה לא בחירה, אתה חייב. זה לא בחירה לא לקפוץ מהחלון, אתה חייב לא לקפוץ מהחלון, אחרת אתה לא תהיה. זאת אומרת, הקיום שלך מחייב, מחייב שתשתמש עם מסך, תעצור, תחשוב ותפעל. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, למדנו בשיעור הקודם, שהבחינה דלת שהתגלתה בדרך של סיבה ומסובב, לאחר הצמצום, היא יתרון ולא גרעון. היות ובא מבחירה. ביתר דבקות. נקודה שנייה. הבחינה ד' היא היחידה שאיתה אפשר למשוך שוב את האור כדי ליישם את מה שבחרנו בו. דהיינו לבנות יחד, לבנות אהבה. נקודה שלישית. היות והמשכת האור הייתה עם בחינה ד' שאסור לקבל בה מפאת הצמצום, חייב כוח מעכב הנקרא מסך. נקודה הבאה. עיקר הגורם להמשכת אור הקו, דהיינו כדי לקבל בעל מנת להשפיע, הוא כוח המסך שעשתה מחדש כלפי האור. נקודה הבאה. ההשתוקקות, שהוא דבר הצמצום, דהיינו העיגול, נעשה למציאות נפרדת, ועליה התווספה מציאות של הקו, של המסך. נקודה הבאה, המסך והשימוש בו הוא מחויב. היות ורצון שיש בעליון נעשה שליטה והכרח בענף היוצא ממנו. על כן, מי שמקבל בלי מסך הוא עבריין, כי הוא עובר על החוק. נקודה הבאה. עיקר החינוך
והגדילה של האדם היא בכוחות המסך שבו. עד כאן היום, תודה רבה.